אוקיי, אז אני מתחילה בעזרת השם עכשיו, בעזרת השם, סדרה של שיעורים קצרים. שיעורים קצרים שגם יהיו עם איזושהי משימה שקשורה באימהות שלנו. זה יהיה שילוב של פרשת השבוע, איזושהי משימה על האימהות שלנו, וזהו, בעזרת השם שיהיה לנו בהצלחה. אז אנחנו בפרשת כי תצא. בפרשת כי תצא. ואני כל פעם אתן נקודה אחת ממש קטנה, זה לא יהיה שיעור ארוך, זה יהיה שיעור ממש קצרצ'יק, ואחר כך יהיה עוד סרטון של המשימה עצמה. וזהו, אני לומדת את הפרשה מתוך שיחות הדבר מלכות של הרבי מלובביץ' שהיו בנ"א נ"ב, ושם בעצם בשיחות נ"א נ"ב הרבי מקפל לנו, לדורנו שלנו, כל מה שהדור שלנו צריך לדעת על העבודה שלו, מה מיוחד בו, מה רלוונטי לו, מה כבר לא רלוונטי מבחינת עבודת השם. ממש הוא עובר פרשה ומלמד אותנו ובממש מתיקות מה רלוונטי לנו, מה לא, מה העצות שלנו, איך אנחנו יכולים באמת לחיות גאולה, ממש לחיות גאולה. וגם להביא את הגאולה האמיתית והשלמה, בעזרת השם. אז ככה, הנקודה שאני לוקחת מפרשת כי תצא היא כזו. פרשת כי תצא זה כי תצא למלחמה על אויביך. אנחנו מדברים על מצב שבו עם ישראל יוצא למלחמה, וזה מצב של הפך ההתיישבות, הפך המנוחה, מצב שלכאורה קשור עם פחד, יציאה לקרב, וזה העבודה שלנו בעולם. כמו שהנשמה יורדת מלמעלה למטה, היא יוצאת לסוג של מלחמה. היא ממש צריכה לרדת למטה, להתמודד עם ענייני העולם הזה, להתמודד עם בעיות. וזה עניין של כי תצא למלחמה. אבל בשבת של אותה פרשה, בשבת שתהיה בעזרת השם, אז במנחה יקראו גם את פרשת כי תבוא. כי תצא, אחריהם מגיע כי תבוא, והרבי אומר כל פעם שיש שתי פרשיות שהן עוקבות אחת את השנייה, אז הן גם קשורות אחת בשנייה. אבל הוא אומר, לכאורה זה שני דברים הופכים. מה זה כי תבוא? והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. זה בדיוק הפוך מכי תצא למלחמה על אויביך. זה בדיוק הפוך כי מדובר פה במצב של מנוחה, של נחלה, שהעם ישראל יושב בארץ, מקבל את נחלתו, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ממש מצב של מנוחה והתיישבות. אז הרבי אומר איך שני הפרשות האלה יכולות לחיות אחת עם השנייה ואיך הן קשורות אחת לשנייה. אז זה בדיוק העניין. כשאנחנו נתקלות באיזושהי בעיה, איזשהו קושי שיש לנו בחיים, איזשהו מורכבות, אתגר, אז איך אנחנו ניגשות אליו? והרבי אומר זה צריך להיות ממש מורכב מכי תצא וכי תבוא ביחד. מצד אחד אנחנו צריכים לצאת למלחמה, מה שנקרא. צריך לעשות את כל מה שצריך בעולם. נגיד יש לך איזושהי בעיה שאת מתמודדת מול הילד, אז את צריכה לראות מה את עושה בדרכי טבע כדי לעזור לו, ויש אין ספור דרכים. אז יש את זה. ומצד שני, את צריכה גם לאחוז במנוחה והתיישבות. והרבי אומר, איך עושים את זה? אז הנקודה היא בעצם להתבונן. כן? שיהודי יצא למשימה שלו. את יודעת, זה אפילו עוד לפני שהחלטת מה את עושה בכלל עם הבעיה. איך את בכלל ניגשת לבעיה במוח שלך? ממש לאחוז בזה שאת נמצאת למעלה ממנה. כי תצא למלחמה על אויביך. את מעל הבעיה הזו. ובכלל יהודי הוא מעל העולם. הוא נמצא בעולם, אבל הוא לא שייך לעולם. הוא בעצם חלק עם הקדוש ברוך הוא ממש. יהודי, אומרים ישראל וקודש בריחו כול אחד. ואם אנחנו מתחברות לנקודה הזו, אז הרבה יותר קל לנו לפעול את המלחמה מתוך מנוחה ורוגע. ואני רוצה לתת לכם דוגמה שאני חוויתי אותה ככה בימים האחרונים, משהו שתפסתי על עצמי. יש לבן שלי איזושהי בעיה שמתמודד איתה כבר 6 או 5 שנים,
תוך כדי השנים האלו אני מנסה טיפולים בכל מיני צבעים וצורות, והבעיה הולכת ואז היא חוזרת, הולכת וחוזרת. ואז התבוננתי רגע בנקודה הזו אוקיי, תוך כדי השנים האלו שמעתי כל מיני סיפורים, ושמעתי איזשהו סיפור על איזושהי אימא שהתמודדה עם אותה בעיה, והבן שלה בגיל 18 רק זה עבר לו. ומה שהבנתי ביומיים האחרונים, זה שאני מאוד מאוד מזדהה עם הסיפור שאלה דווקא. שמעתי המון סיפורים. שמעתי גם סיפורים על אנשים שזה עבר להם אחרי שנה, שנתיים, אבל משום מה מאוד בחרתי להתחבר לסיפור הזה של האמא הזאת שהתמודדה עם זה עד שהילדים היו בני 18. ובראש שלי, לא יודעת אם זה אם לשים לב או בלי לשים לב, אבל בראש שלי, אם הקדוש ברוך הוא יעשה איזה נס, אז כנראה שזה יהיה לו עד גיל 18, ואני צריכה כבר לקבל את זה. ודיברתי על זה עם בעלי, ושאלתי אותו איך הוא תופס את הבעיה הזו של אותו ילד שלנו. הוא אמר, מה פתאום עד גיל 18? מאיפה הבאת את זה? אז אמרתי, שמעתי את הסיפור הזה, הוא אמר לי, אבל ממש לא, אני ממש לא הולך לחשוב שזה עד גיל 18. ואז תפסתי שבעצם יש לי פה ראייה לא בריאה על הסיטואציה. אני ממש לא, כמו שהרבי אומר, זה לא כי תצא למלחמה על אויביך, זה כי תצא למלחמה מול אויביך ממש. אני ממש מרגישה מול ואם לא מתחת. אז הרבי אומר לו, זה צריך להיות מצב של על אויביך. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו סוחבות כל מיני דברים מפעם. למשל, אצלי בבית, ראיתי איזושהי בעיה שאח שלי מתמודד איתה, ואמא שלי ככה היא הגיבה. מבחינתה זה היה המצב, זה הולך להיות איתו כל החיים. אז מה השיטת טיפול הזו לעזור לנו בעזרת השם, זה פשוט לשנות את התפיסה. אנחנו בכלל לא מתעסקים באיך לפתור את הבעיה, אלא איך להסתכל על הבעיה, ואיך להרגיש מעליה. קורה לנו המון שאנחנו תופסות איזושהי חוכמה, איזושהי נקודה מאוד מאוד חזקה, והיא יושבת לנו פה בשכל, אבל היא לא מצליחה לרדת למטה. ומה שהטיפול הזה יכול לעזור זה שזה פשוט ירד למטה, ויהיה לנו את הדעת עם הדבר הזה. הרבי אומר שיהודי צריך לעשות את העבודה שלו מתוך התקשרות, מתוך חיבור, מתוך דעת, לזה שהוא והקדוש ברוך הוא זה אחד. שהוא בעצם נמצא מעל כל הבעיות. זה לפעול בעולם, אבל להיות למעלה מהעולם. לאחוז את שני הקצוות האלה. אז זהו, אז תכף אני בעזרת השם אסביר לכם על התרגיל ואיך עושים אותו. כל אחד בינתיים יכולה לחשוב על הבעיה שמעסיקה אותה הכי הרבה כרגע בבית, ותכף מתחילים.